שאלה שהרבה פעמים מתעוררת ושואלים, כשאנחנו מתקרבים לצדיק האמת, מה אנחנו מרוויחים? מה הרווח? בליקוטי מוהר"ן, בתורה ס"ז, רבנו אומר, יש כמה נקודות, כמה וכמה דברים שאדם מרוויח, אבל מהו היסוד הראשון שאדם מרוויח? אומר רבנו, יסוד נפלא ועצום מאוד. נפקחים עיניו של האדם והוא יכול לראות. מה הוא יכול לראות? אומר רבנו, את עצמו. הוא יכול לראות את עצמו, איפה הוא אוחז בכל המידות, בכל התאוות. פירוש הדבר, רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. לפני שאדם מתקרב לצדיק האמת, יש יצר רע מאוד חכם. על זה כתוב, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. ערום והערמומיות, הוא ערמומי מאוד. ואחד העבודות שלו זה להסתיר מאיתנו מה אנחנו באמת צריכים לתקן בתוכנו. לכל אחד מאיתנו יש מידות לא טובות, יש תאוות, זה הדור שלנו, זה המציאות שלנו. אדרבה, אמר לי אחד הצדיקים, אדמו"ר מפוריסוב, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את כל המידות, ושלח אותנו לעולם הזה לתקן את זה. היצר הרע מאוד רוצה להסתיר מאיתנו את האמת שלנו, מה אנחנו באמת צריכים לעבוד. ואומר רבנו, בשעה שאדם מתקרב לצדיק האמת, נפקחים עיניו ויכול לראות איפה הוא אוחז בכל המידות, בכל התאוות, בכל הדמיונות שלו, וזה יסוד ומעלה מאוד מאוד גדולה בנקודה, ביסוד הזה של להתקרב לצדיק האמת, שאדם יכול להתחיל להבין מה באמת אני צריך לתקן בעולם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.